יותר מסובך, לא? נכון, אני חושב שנעשתה כאן שגיאה קשה של פירוק מטה הדיור וחלוקתו בעצם לשלושה גורמים: מטה התכנון או אזור התכנון שעובר למשרד הפנים, השיכון לוקח את מינהל מקרקעי ישראל, והאוצר נשאר עם אגף תקציבים. הגאונות שהיה במהלך של כחלון לרכז את ארגז הכלים תחת משרד האוצר אפשר להם, למשל, אם רצו לייצר תכנון בעיר קריית גת למשל, אז יכלו להגיע להסכמי גג עם אגף התקציבים. מה זה יעשה לשוק? מה יקרה? כלומר, תהיה פחות בנייה, הקצב ירד, יהיה יותר קשה להתחיל בנייה חדשה, ואז בעצם ההיצע עוד ירד, למרות שאנחנו כבר בקושי. נכון, אני חושב שכן. ברגע שצריך לתאם בין 3-4 משרדי ממשלה, יהיה קשה מאוד להוציא לפועל פרויקטים. אנחנו זקוקים נואשות להגדלת היצע הדיור. ראינו שכחלון, למרות שפעל נכון בהיבט של מחיר למשתכן כלפי הצעירים, אבל זה לא פתר את מחירי הדיור. כן. הם עלו ב-17% מתקופתו. ולמה? כי צריך להגדיל את היצע הדירות. ואם לא נגדיל את היצע הדירות משמעותית, וקשה מאוד להטות את הספינה הזאת ימינה ושמאלה, אבל חייב להיות קואורדינציה בתיאום, שאביגדור יצחק נשכיל לעשות את זה בזמנו במטה הדיור. קומן, מה קרה לשוק הדיור בתקופת הקורונה? אנחנו כבר מתחילים להבין, המחירים ירדו או נתקעו? בסך הכל מה שאנחנו רואים זה שההיצע נחתך, סליחה, הביקוש נחתך משום שהמון זוגות התרסקו, וההיצע גדל משום שכל מיני זוגות שלקחו משכנתה, פתאום אם אחד מבני הזוג איבד את העבודה או שצמצמו את השכר, הם לא מסוגלים לעבוד. איזה שעברות לפנינו, הרבה אנשים יעלו למכור את הנכסים שלהם. בדיוק, ואז נראה מה שראינו בארצות הברית בסאבפריים, נראה אפקט דומינו, שכל מיני זוגות שלקחו משכנתה והם מסוגלים לעמוד בזה, פתאום התמוטטו. כל האנשים שהשקיעו בזה בשביל Airbnb, Airbnb מת, ואני חושב ש... אבל מה זה אומר בהסתכלות קדימה? מי ששוקל עכשיו לקנות דירה... בטווח הקצר אנחנו נראה את המחירים יורדים, ובטווח הארוך עולים, כי אין התחלות בנייה. אבל כמה זמן, אתה יודע, תהיה את הבטן הזאת שהמחירים יהיו נמוכים להערכתך? זה השאלה איך יהיה הגל השני, אבל זה יהיה משהו כמו חצי שנה, שזה אנחנו נראה את הבטן ואז תהיה שוב עלייה, כי לא היו התחלות בנייה. הערה אחרונה. אני חושב שזה אסון למדינת ישראל אם יהיה פה את האפקט של הסאב-פריים. אסור שזה יקרה. לגמרי. צריך להבין שמדינת ישראל נהנית מהכנסות של 4 מיליארד שקל בחודש, רק ממיסים במכירת קרקע בנדל"ן, שהיא זקוקה לכסף הזה היום בשביל לייצר את המעגלים של הצמיחה. ולכן הממשלה היום צריכה לעודד את שוק הדיור על ידי הורדת כן. הרכישה, אוקיי. הורדת המשכנתאות על מנת להרוויח. לא, יש פה טרגדיה, אני מדבר על זוגות ששילמו משכנתה דרך האב והתרסקו, זה הרבה יותר טרגדי כן. מזה. כן, ואגב, לפי נתוני יד 2, יש ירידה של 0.3 במחירי הדירות בתקופת הכל, אז זה מעט מאוד, אבל יכול להיות, אגב, זה יתפתח מכאן ועלה. טרגדיה. רבותיי, תודה שבאתם, תודה. תודה לכם.